ובכן, ברוכים הבאים לרדיו המחתרת, רדיו אקסקום, שהמשחקייה משדרת את מעללי משחק האקסקום Enemy Within שלי. כאן אנחנו רואים את הבסיס שלנו, אנחנו בשלב האחרון של המשחק למעשה. כל מה שנותר לי לעשות כדי לנצח את חייזרים הוא המשימה האחרונה. אני מתנצל בפניכם מראש על הארטיפקטים בווידאו, תוכנת ההזרמה שאני משתמש בה מייצרת אותם. אני אנסה לעשות את זה, זה משחק איירון מן, כך שאם אני מפסיד אז הלך עליי. אנט דורנד, שהיא חיילת צרפתייה שמצאתי באחת המשימות, היא זו שתפעיל את הגולאפ צ'יימבר, כי אף איך לא אחד מהחיילים הנורמליים שלי שגידלתי בעצמי ונתתי להם שמות ישראלים לא הצליח לפתח כוחות פסאי. The alien forces were led by a sectoid commander, a powerful psionic creature. Upon capturing the hyperwave beacon, we detected a creature carrying a being of incredible psionic power. Having captured the device, it sacrificed itself to protect. An immense alien ship has now appeared within our atmosphere. We can only assume that a being of even greater psionic power is on board this vessel. We have already pushed human evolution so far, and I fear where the next step will take us. Our enemy leaves us with no other choice. A new type of weapon is required. At long last, you have succeeded where we have failed. אוקיי, אנחנו הצלחנו והם נכשלו. טוב, מה זה אומר? אף אחד לא יודע. הבה ונתקוף את הספינה. אין לנו יותר למה לחכות. אנחנו ניקח איתנו ערימה של קולונלים. מי בדיוק? את מי בדיוק ניקח? טוב, הוקינס, לא צריך אותך. כל אלה שאתם רואים עם שמות לא עבריים הם אנשים שלא אני בחרתי. אבל ככה, קולונל נופר שקד, המקית שלנו, הנושאת פרטיקל קנון, ו... לא, אני לא רוצה שתיקח את הלאוויון, אני רוצה שתיקח את ה... האם כדאי לקחת את האגרופן? אין פה קירות כל כך לשבור. אבל היא מרפאה. שזה תמיד טוב. אנחנו מוסיפים בגזרת הספורט את ערן אבירם, האחד והיחיד. עם שריון ההיעלמות שלו. בואו נחזיר את כל החפצים, מה שצריך. כלי נשק קצת יותר טובים. החובש הראשי שלנו. בואו נראה מה עוד ניתן לו. בינתיים אנחנו צריכים איזושהי איש תקיפה, ואנחנו ניקח את רינת קורבט. אני חושב שאנחנו נחליף את השריונות. איראן יקבל שריון מסיבי יותר. לא, רינת תקבל את השריון שהופך אותה לבלתי נראית. חסר לנו רימונים? בוא ניקח עוד רימונים. יש לנו מלא רימונים.
מלא רימונים יש לנו. אנחנו ניתן לחכה עם זה בינתיים. יש לנו כרגע שני אנשי ספורט, צלפית, סולט והבי. עכשיו אני צריך לבחור בין שתי ההביז שלי, וגם לגבי הצלפית יש לי ספקות. אמנון צלפית טובה, אבל היא לא הצלף שלי. הצלף שלי הוא לא אחר מאשר עידן זיירמן, שריון הרחף. מה עכשיו אני אתן לו נשק לייזר? שהיא הפסייט הכי חזקה שלי. צריך לבחור בין פסייט חזקה לבין צלף טוב. כשאתם רואים האיים שלה לא משהו בכלל, 84, לעומת זאת של עידן 115. מטורף. אותו דבר דרך אגב נכון לגבי הספורט. אבירם הוא ספורט מעולה, הבעיה היא שהוא אין לו כוחות פסייט בכלל. פשוט נעיף את קולונל שקד. קשה לבחור. ארק פרו אנחנו לא צריכים. ניתן לו סקופ. ניתן למיכאל בוכנהיים, או מיכאל הבוכנהיים במקרה הזה. אתה יוצא לך את הווסט, קח במקום זה את הקוסט גרנייד ואת הווסט, נגן על המסתערת שלנו. למרות שאולי יש לי בכלל יש לי יכולת לייצר צ'יטין צ'יטין פלייטינג. יש לי את זה, מעולה. בוא נמשיך. אז כמובן שנעיף לה את הקשקוש הזה. נוסיף לה את זה. זה יותר טוב. נותן לנו... גם מפחית נזק מהתקפות פנים אל פנים. ואם אני כבר... משפר את ה... הנשק שלי, אז כבר נקנה... עוד צלפים נוסף. אם אני הולך על... משחק בשני צלפים. צריך לחמש את הצלף כמו שצריך. ניתן לו אפשרות לריפוי. ורימונים. בוא נראה. יש לי רק זוג נושא רימונים בצוות. מה עוד? מה נראה מה ביכולות של הגברת? אקסטרה יורים, אקסטרה טילים. אין רימונים, אוקיי. יכול להיות שהיה עדיף לי להביא עוד ספורט, אבל אנחנו כרגע נסתדר עם השש. ויצאנו לדרך. חייבת לשרוד, מה שאומר ששאר הצוות ייקחו, ייפגעו בשבילה.
אוקיי. I suppose I do owe you that much. Yes, Commander. שני צלפים שלי למעלה. That's affirmative. Przechodzę na pozycję. Bin schon dabei, Commander. Okay, I'll go. I can see one of those things. Got it covered. Contact. שמתי לב. לא ברור, כאילו דלת הייתה פה ונמחקה. טוב. נעשה את שניהם אולי? אוקיי. Together in the house.
Did I get to kill aliens over hey! There? There's one over here! We have nothing to fear. בום. וואו, יפה מאוד, מר זיירמן. On my way. נסטי נסטי זיירמן. There now. Weapons hot. חבל למטה 100%, חבל למעלה 90%. חבל שאין לי רימון. אנחנו נצטרך לסגת פה קצת. חולרה. גם את מבזבזת. שיט. וואו, כמה נזק. אין לך אלקטרופול, שייס, לא שמתי לב. Moving to position. או שלא? אוקיי, נפל למטה. That's affirmative.
Okay, I'll check it out. Opa. Da vorlaz, da te vorlaz. Headed there now. שאני מת מזה שהראשון מת. יפה מאוד. מצאת אתה, אבל... רואת, צריך לראות פוי. Durand. All right. Okay, moving out. Enemy here. Opa. Vanya Khovlovsky. יש לו דאבל שוט, דאבל טאפ. יפה מאוד, מר זיירמן. אוקיי. הגברת יודעת מה לעשות עם המוח שלה.
להיות שאני יכול להתקדם? הופה, שלושה. האם זה יתפוס את שניהם? ודים, אנחנו במצב טוב. Heading out. I'm all over it. שני קריסלידים פחות, זה טוב, זה פחות, פחות טוב. Move.
אין לנו סיבה למהר, זו הסיבה האחרונה. ואין לנו מלד שצריך או משהו כזה. Good copy, moving on target. Okay. Готова до акції. I suppose I do owe you that much. Okay, I'll check it out. В дрозе. I'm rolling. Let's do this. Aye, aye, Commander. Move into position. Schon dabei, Commander. Neuer Kontakt. Opa. This and I do. I'm on the move.
den Gegner ausgeschaltet. Wer war Shelly? Ich bin schon auf dem Weg. Ausgeschaltet. Moving out. That's affirmative. שלמטה יש עוד אחד, אני לא רוצה לתת לו יותר מדי הזדמנות. Solid copy. Give it a take. Okay. We're gonna take it. It's a Rafael. It's Pazer. Position bestätigt. Bereit zum Angriff auf feindliche Ziele. Unterwegs zu neuer Position. Okay. Gehen Sie hinter mir in Deckung. Ist schon da.
rolling. Okay. גם לא. הופה, יש כאן מישהו. יש כאן מישהו. לזרוק עליהם? לא, אין לי. מה נחכה? לא, לא משנה, למה לא בעצם? כי כולם רואים אותו. Okay.
וואו. זה עבד טוב. Der ist raus aus dem Spiel. Confirmed. Closing on target position now. Heading to that location. לתת לבחור שלי לעבור ליד ה... לתת לרן אבירם לעבור ליד השערה הזאת. הטעות קשה. I'm ready. אתה תרפא את עצמך בינתיים. שני ריפויים אצל אבירם וריפוי אחד אצל המק. אולי זה לא היה מספיק. איזה אגף ניקח? ניקח את האגף הזה. אם זו כבר בעיה. אוקיי. On
אחד, שניים, שלושה, רגועים. מה? איך הוא גם... איך החטאת? איך אתה מחטיא? Geht in Ordnung.
עוד אחד, עוד אחד. תן לו בראש. גברת, בואי תראי לנו מה את יודעת לעשות. גברת דיורנד. איך תודדת? מה שאת is blocked, שאת is not blocked. שעשתי את זה דרכי פאק. Huh.
עידן זיירמן. פוף. דאבל טאפ. זה יופי. BAM! Ma'am, bam, thank you, ma'am. Put him down. Mana pashosh. Double time. Whoopa! Reflexei habarak. שלום. יפה. Orders confirmed. Moving out. Io ci sto tobiore. Position bestätigt. What you want? You know more about this than I do. Hold on, I'm not a weapons expert. Okay, Zionman. Boitano. Moving on target location. איזה שריר רגליים. אוקיי. רוק אנד רול. רולינג. דאגי, איזה ביקונויה? חלק של אתריאלס. זה יהיה לא נעים. Are you sure it's safe? קדימה, מה רוצה לה? אני כן יכול לרפא לה. חשבתי שאני לא יכול לרפא למק. אה? זמן טוב לגלות. בעיקר, נכון? כנראה. No need to ask twice. Orders confirmed, moving out. Aye, aye, commander. עכשיו שכולם מקובצים, אני יכול לבקש מאנט לעשות לאינספיריישן. גייט אין אוטו.
זה כבר האזור של האתריאלס. אני אומר את זה מידע מוקדם, כמובן. וצריך מאוד מאוד להיזהר פה. עקב בצד אגודל. נחוף לכלום? כנראה שלא. אני יכול לעשות גרמפל, גם לשום מקום, אוקיי. אני יכול לקרוא להם לבוא אליי. Signal from battle scanner. Check it out. Ich rücke vor. Gebe von meiner Position aus Deckung. Good to go.
Begebe mich an neue Position. Gehen Sie hier in Deckung. When do I get to shoot an alien? On my way. עוד כמה Shot is blocked, shot is blocked. זיירמן פשוט הרג את החייזר הראשי. אחרים מתו, ואני אתן לכם ליהנות מסרטון הסיום. Star becoming a black hole.
At this distance, the Earth will be consumed. Ship is in motion. What direction? What direction? Up. תודה רבה לכם שצפיתם בהצלת גורלה של האנושות בידי ענת דורן וצוות אקסקום. בסדר, בסדר, הנה הסטטיסטיקות שלנו. לא יודע את מי זה מעניין. לא יודע אם יש לי... מה עושים עם הסטטיסטיקות האלה בכלל? יש לי 29,000 נקודות לעומת 120,000 של העולם. מה זה אומר? ניצחתי יותר מהר משאר העולם, וזה גם אחרי שחיכיתי איזה חודש סתם. ניצחתי 48 קרבות. הפסדתי 0 קרבות. טוב, ככה זה איירון מן, לא? הרגתי 568 חייזרים, איבדתי 3 חיילים. השם ייקום דמם. יש לי את כל 16 המדינות. 125 ימים, פחות מהממוצע עד שניצחתי את הבסיס. פחות מהממוצע עד שהשתמשתי, תפסתי את זה, והרבה פחות מהממוצע עד שהשתמשתי. אוקיי. נלחמתי פחות קרבות מהממוצע. זה ראינו כבר, לא? זה לנורמל. פאפאפאם. כמה, אוף. הנה, כל השלושה שלי מתו בבת אחת, אחרת הייתי מרפא אותם. כל החיים, 79 חייזרים נהרגו בפיצוצים. שכרתי 0 חיילים. כלומר שסיימתי את המשחק עם החיילים שאיתם התחלתי ואת אלה שקיבלתי מתנה בדרך. אני לא יודע מה זה OTS אפילו, אבל יש לי שיפורים, 6 שיפורים. לקח לי הרבה זמן שהגעתי לקולונל הראשון שלי. הרבה ימים החבר'ה שלי בילו פצועים. פחות ממוצע חיילים פסיונים, אני מזכיר שזה בדיוק 4 שקיבלתי במתנה בדרך. פחות אבמים שנורו. איבדתי מעל הממוצע אינטרספטורים, מעניין, איבדתי 1 בדיוק. אז קניתי 3. בניתי 5 פארסטורמס, שזה בדיוק כמה אחת לכל יבשת. מעל הזמן הממוצע, כן, כי אוויר לא היה כזה חשוב לי. הנה, זה UFO אחד שלא פעלתי, זה, זה. כמה כאלה השתמשתי, כמה כאלה השתמשתי, כמה כאלה השתמשתי, הרבה. יופי. מה? 89 מדענים מתוך סך של 90,000 בעולם? מה זה אומר בכלל? הבאתי 2 מעבדות שזה מעל הממוצע. חקרתי 53 טכנולוגיות, שזה כל הטכנולוגיות, אני חושב. אולי. אולי לא. מעל הממוצע המחקר שלי קצת איתי. תפסתי 6... כן, פינמן, זה היחיד שלא תפסתי, אני חושב. מהנדסים, 107. וורקשופס 1. זה מתחת לממוצע. בניתי 111 חפצים, כולל אחד מכל סוג, רק שיהיה. 23 בניינים. ו-11 בונוס אג'ייסנסי, זאת אומרת שאני בניין שלי, הוא יעיל כנראה. וואי, איזה כיף לי, אני כזה מהנדס טוב. יופי, תמר.
השלמתי 15 פרויקטים בפאונדרי. זאת אומרת, אף אחד מאלה שקשורים לשיב, כי לא התעניינתי בשיב בכלל. הרווחתי 18,000 קרדיט והוצאתי 16,000. השגתי 1,200 אלריום והשתמשתי ב-800 ממנו, ובקיצור, השתמשתי בהרבה פחות מממוצע בכל מה שקשור לתקציבים. אני יעיל בצורה מטורפת. אחרתי ב-2,000 שנקל, בעיקר ציוד, אם לא הכל, ציוד של אקזלט. 16 לוויינים שוגרו, אף לא לוויין הושמד. כשגרתי את הלוויין השני שלי ביום הראשון, זה יפה אני חושב. אחר כך 50 ואחר כך... כן, טוב, פיזרתי אותם על כל היבשות. טוב, וכל הכבוד לנו, ריצחנו את אקזלט, הרגנו את החייזרים, הצלנו את כדור הארץ, וכל זה בעזרתם של כמה חיילים טובים. לצערי אי אפשר לראות את הברקס שלך כשאתה מסיים את המשחק, אבל תודה רבה לחיילים האמיצים שלי, לעידן זיירמן הצלף המהולל, לערן אבירם החובש המטורף, לנופר שקד המק החוטפת והחובטת, למיכאל בוכנהיים המפציץ והקולע, לאנט דורנטו, והיא לא באמת סתם עם כוח המוח שלה, ואת מי שכחתי? את רינת קורבט כמובן, מנהיגתנו הנערצת בקבוצת הדיון למשחקי וידאו והמסתערת המצטיינת שלי. תודה גם לחיילים הנוספים שהיו לי, אביב מנוח וענת עמידן ושלב מורן ועוד כל מיני שאני לא זוכר אותם כרגע כי ירו עליי הרבה. וזהו בעצם, חזרנו לתפריט. נו, מה נעשה עם זה? לא יודע. תודה רבה לכם שצפיתם ולהתראות.